של אקליפטוסים ואורנים נמצאים במצוקה ומאבחנים תמותה לא בשל מחלות ויראליות אלא בשל היעדר מים, היעדר מי תהום גבוהים וחוסר זמינות של מי נגר, וכך החלקה הזאת שאתם יכולים לראות שהיא לא במיטבה, אקליפטוס לא עומד בשלכת, הייתה הטריגר לחלק מהמחקרים שהוזכרו היום, פרופסור יקיר ואחרים, שנכנסו לעוד כמה היבטים, לא רק לנושא של היעדר, היעדר מי תהום. אבל אתם יכולים לראות עד כמה העץ הזה לא מתאים, או לפחות הזן הזה של האקליפטוס לא מתאים לאזור. ואני מזכיר שככל שאנחנו מתקדמים מזרחה, ככה ממוצעים הרב שנתיים יורדים. האורנים, לפחות בחלקות האלה, שרדו קצת יותר טוב, אבל אקליפטוסים קרוב לוודאי שבאיזשהו שלב ייקרטו, ונטעים אחרים יותר מתאימים לאזור המזרחי של חבל יתיר ינטעו במקומם.